זהו, יש לנו פה אוסבוקו, שזה בעצם השוק שלה, במקרה הזה טלה. אנחנו משתמשים, אפשר ממש לראות לפי הצבע, לפי המרקם, שהבשר טרי, כמובן לפי הריח, אתם לא מקבלים משהו שהוא כבר פרפר כזה, או עבר תהליך מבאס של הקפאה, אלא באמת בשר טרי, שזה הכי חשוב לנו. את הנתח הזה אנחנו הולכים לבשל עכשיו. מה בא לכם? מה יש לנו עם האוסבוקו? נסגור אותו במחבת שיביאו לי. כן, צריך להתחמם. יש לנו בשר אוסבוקו טרי, טעים, רך, יפה. נסגור אותו. ושוב בא לי לשנות את כל המתכון עכשיו. למה הבאתם אותי בבוקר של אנרגיה? אני אוהב בגדול מתחים גדולים. יש לנו זמן, אתה עושה את זה בבוקר או יום קודם ושוכח. פה מגיעים אורחים. אז אחד הטריקים הם באמת פשוט לחתוך את הבשר, את האוסבוקו עצמו פה, את השוק. זאת אי אפשר לנסר כי יש לנו פה עצם. זה המנה שאנחנו אוכלים, אוסבוקו של טלה. זו מנה מדהימה, ונגישים את זה ככה ברגע שאתה תבשל, כל הבשר בעצם ייפול מפה, ואחר כך בעצם החשופה, הכל יפה, עם המח בעצם שלוק, אם אתם ברברים. מה שאני אוהב לעשות. זה למגזין של בלייזר. חריכה, את הביאבוע הזה של השומן, זה מה שאתה מחפש. כל עוד יש שום ירוק, אנחנו נעשה שום ירוק. טעם אחר, הרבה יותר טעים. טרי, טרי, טרי. טוב, בבית גם באמת כדאי. של אוסבוקו טלה, תפוחי אדמה, קרישה, פצלים, טימין. בבית תוסיפו יין לבן אם בא לכם, קחו את הזמן, 100 מעלות, שימו את כל הלילה. רגע, תן לי להפוך את הבשר. קבל צליבה טובה בכל צדדים. זה אוסבוקו טלה.